מחפשים ללמוד תואר שהוא גם שליחות? הכירו את התואר של הקריה האקדמית אונו בחינוך וחברה במיקוד ילדים ונוער במצבי סיכון. היי, שמי חלי הלל אברהם ואני סגנית דיקן להוראה וראש החוג לתואר ראשון בחינוך וחברה בקריה האקדמית אונו. בחוג לחינוך וחברה אפשר ללמוד במסלול ילדים ונוער במצבי סיכון לתואר ראשון. הקשר שנוצר בין המדריך לנוער, היכולת להשפיע ולשנות מסלול חיים של נער או נערה, אינו דומה לשום דבר אחר. איך ניגשים בכלל לנוער שבא מרקע קשה, הוא מסתובב בפארקים והולך ומדרדר לעולמות של פשע וסיכון עצמי? ואיך מפנים את תשומת ליבם לדברים אחרים, לכיוון חיובי ובונה לחיים שלהם? במהלך הלימודים אצלנו בתואר, תוכלו לשלב התנסות מקצועית ומעורבות חברתית בעלת חשיבות, וזאת כבר מהשנה הראשונה. התואר יאפשר לכם להיות לא רק מדריכים טובים יותר, בעלי הבנה ויכולות משמעותיות, אלא גם יפתח לכם דלתות לקידום מקצועי וניהולי. נבחרת המרצים שלנו משלבת בין עולם המחקר והאקדמיה בשורשים עמוקים בשטח, בעשייה חברתית, טיפולית וקהילתית. אצלנו כל סטודנט מקבל יחס אישי ועזרה ככל הנדרש, כל זאת במקביל לדרישות גבוהות וחינוך למצוינות. הבוגרים שלנו מקבלים כלים חינוכיים וחברתיים אשר מאפשרים להם להבין טוב יותר את הנוער והחברה סביבם. וכמובן הם גם מגיעים למקומות העבודה בתחושת שליחות, מוכנים לאתגרים ונכונים להצליח. אז אתם באים?